באליפות מרחק. הוא וזה הלך אל המסגרת. ג'רח הוא מציא את זה. שובל גוזלן. על סף הרחבה מנסה את כוחו. אוי, זה היה רגע קצור. גם בגלל העצירה הנפלאה. הוא קוטל במשלח הזה לזרון. ועכשיו היה נוכל להפתיע. נכון פה את השער משם, תביאו פה עוד, וזה כמעט שער עצמי, ונכון.